מאיפה העברית המצוירת? העברית שלי זה מבתי חולים, רב. גם בעלי, היה לו, בעלי עבד הרבה שנים בתל אביב, והיה לו הרבה חברים יהודים. כל פעם שהיה הולך, הוא אומר לי, ג'מאל, יאללה, בוא איתי. תתלבשי ובוא איתי. אבל קוסקוס זה לא... קוסקוס זה לא מה שאתה עושה בקורא בחנוך. לא, לא, אני... זה... של פיגמנטציה, אתם רואות בנות, סליחה שאני מראה לכם, את רואות את זה ככה, הנה אני מורחים את זה ככה על הפנים, זה דבש. ואוכלים. לא אוכלים. אני אוכלתי את זה, שלא יעשה לך על הפנים. נו, בטח. זה כסך סומסום דבש, טק טק טק, אני אגיד מה סוף הסוד, זה אדומית למתיחת פנים, זה סירום רק ללילה, זה מיוחד. דווקא, מי ששמה לחוט, סירום, בלילה, גם כולל צוואר, בנות, ככה תעשו מסאג' למעלה למעלה, את הגרון ככה ככה, קומו בבוקר תסתכלו על הפנים, ואני רוצה כל אחד תיקח כרטיס ביקור ותתקשר ולהגיד לי איך ג'מאל.